חברים יקרים, כמו ששמתם לב, יש לנו את הבניין הכי יפה ברחוב. אבל כדי לשמור על כך, נצטרך לשמור גם על כמה כללים. בואו אחריי! דיירים יקרים, האם תוכלו להגיד לי מה הבעיה בתמונה הזאת? נכון, זה חתיכות ההשפעה שמעל ההשפעה. בואו נעשה את המאמץ הקטן הזה כדי להכניס את זה לתוך ההשפעה. דיירים יקרים, האם תוכלו להגיד לי איפה חתיכות ההשפעה? נכון, הם בכל מקום. לכן, תנסו להרים את חתיכות ההשפעה ולזרוק לפח.